לילה טוב. אז קיבלתי הרבה מאוד בקשות לגבי הסרום, אני אצרף לכם כאן בסרטון את המתכון. אז מה אני עושה רגע לפני השינה, חלק משגרת הלילה שלי? אני מטפטפת כמה טיפות לכף היד. אני מחממת את הסרום. לקחת נשיפה עמוקה, טריאנגל מסאז' לאורך הצוואר, משקשקת בעצמות הבריח. פעם נוספת, בעצימת עיניים, בעצם מרגיעה ומנקה את כל היום שהיה. אני גם מורחת בצוואר, בעדינות. ורגע לפני שאני מסיימת, אני משחררת לסטות. קבלסת ומשחררת לשינה עמוקה וטובה. לילה טוב.